בסוף סימן צדיק ט', אולי נקרא אותו עוד פעם מההתחלה. הייתה לנו הפסקה גדולה. אמר חבר אכן, כך אני מצוותינו. כתובות בתורה מדיבור השם למשה, ומה שכתב משה ונתן לקהל הגדול ההוא בקיבוצם במדבר. לא הוצרך בו למסורת קבלה של יחידים, פרשה פרשה ופסוק פסוק, תכונות הקורבנות ואיך מקריבים אותם, ובאיזה מקום, לאיזה צד ואיך נשחטים, ואיך עושים בדמם ובאבריהם, פעולות שונות, כולם בביאור מעת השם, כדי שלא יחסר מהם דבר קטן ויפסד הכל. כמו הוויות הטבעיות אשר מתחברות מיחסים דקים, לא ישיגו מהמחשבות לדקותם, שראילו הופרו יחסיהם הפרה קלה, הייתה נפסדת ההוויה ההיא, ולא היה הצמח ההוא, או בעל החיים ההוא, או האיבר ההוא, דרך משל, אלא נפסד ונעדר. וכן הזכיר איך ינותח בעל החיים המוקרב, ומה יעשה בכל איבר ואיבר, ומה לאכילה, ומה לשריפה, ומי יאכל ומי ישרוף, ומי יקריב מכיתות שהמצווה בהן, ואין לחרוג בהן. ואיך יהיו תכונות המקריבים כדי שלא יהיה בהם חיסרון, אפילו בתאורם ובמלבושיהם, וכל שכן הכהן הגדול אשר הותרה לו הכניסה אל מקום העניין האלוהי, מקום השכינה עם הארון והתורה, ומה שכרוך בזה מן הנקיות והטהרה, ומדרגות הטהרות והקדושות והתפילות, דבר שירח תיאורו. ואומנם סומכים בו על לימוד התורה, ומה שהעתיקו החכמים, והכל מדיבור של משה. וכן תכונת המשכן כולו הורתה למשה בהר. המשכן והאוהל והשולחן והמנורה והארון, והחצר המקיפה אותה ועמודיה ומסכיהם, בכל מלאכתם הוראו לו רוחניים, וצר אותם גשמיים כאשר צוירו לו. וכן הבית הגדול אשר בנהו שלמה. ממה שהורתה לדוד צורתו רוחנית, והבית האחרון הקדוש, אשר יועד לנו ממה שהוראה לנביא אשר שמו יחזקאל הצורה והתכונה. אז על כל זה דיברנו, ועכשיו נדבר על אין בעבודת השם השערה וסברה והתחכמות, ואילו היה זה היו הפילוסופים מגיעים בחוכמותיהם ושכלם לקפת מה שהגיעו אליו בני ישראל. אז כן, אין בעבודת האל אין מקום לסברה ולא להקשה ולא להתחכמות. סברה, הקשה והתחכמות הן נגזרות מיוזמותיהם של האנשים הפרטיים. אך עניין התורה בישראל היא העניין האלוהי של נצח ישראל. הנבואתיות הכלל ישראלית. עבודת ישראל עמך זו עבודה של כללות כל הדורות כאיש אחד. ובמסגרת ייסוד התוכנית האלוהית האדירה הזאת לסברות האנושיות, שהן עצמם אינן אלא אחד מאינסוף ההופעות האלוהיות, מופעה זה ער ארון שביחס לגודל והיקף המחשבה האלוהית וחדירתה שבכל, הן בקוטן ערכי אינסופי. אז למחשבות שכאלה, לסברות שכאלה, אין מקום. הן אינן ברות שיקול והכרעה אפילו ביצירת יתוש, כל שכן בחיות הכללית של כל היש. הן תוצר של העניין ואינן שייכות ביצירת מהותו. כשם שלא היה שימוש בסברות והתחכמויות אנושיות בבריאת שמיים וארץ, כך אין מקום להן בעיצוב תכליתם המהותית של שמיים וארץ. ובעיצוב ובניהול המציאות אל תכליתם המהותית של שמיים וארץ וכל צבא העם, עוסקים התורה ומצוותיה. על כן, בתחום הזה לא שייך לסברה האנושית, אין מקום. מטמיע החבר במלך הכוזרי את התובנה שעמד עליה בכל דבריו עד כה. שהזיקה האמיתית לקדוש ברוך הוא נמצאת בכיוון אחר לחלוטין מהאוריינטציה
הדתית. כי דת אלוקים ועבודת אלוקים הם על אותו מסלול רעיוני. מראשית דבריו ברר החבר את עניינה של האמונה של דת אלוקים. כיחס ההווייתי שבין ישראל לעניין האלוהי. ומתוך כך הוא ממשיך עתה ומברר את סדר עבודת השם. כי בדת אלוקים, כן בעבודת אלוקים, בניגוד לאוריינטציה הדתית, ההתחלה ממנו הוא ולא ממנו אנחנו, מצידו ולא מצידנו, מאת האלוה ולא מאיתנו, כמטבע לשון המפורסמת של רבנו במאמר שני. העניין אינו יכול להתחיל מיוזמה אנושית של מן דהוא המתעורר באופן פרטי לעבוד את השם. כאילו היה הדבר כן, לא היה הבדל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל הדתיים. המשכן הוא מקום עבודת השם. ותנאי קודם לעבודה במשכן היא הופעת השכינה בו. רק בתנאים אלה אפשרית העבודה האמיתית. ואם תתהה איך אני אעבוד שם את השם, אתה לא תעבוד שם. כי למשכן לא כל הרוצה להיכנס, נכנס. רק הכהן הגדול וקצת מן הכהנים בתנאים מיוחדים נכנסים לשם. זו צורת עבודת השם של כל העם, עבודת ישראל עמך, והיא הנהרגת שתהי לרצון תמיד. אז כן, שתי סיכום, או לשים לב למה שעולה בידינו, אם אנחנו שמים לב למה שרבנו מלמד אותנו. השתי גישות ישנם ביחס לעבודת האל. עבודת האל הדתית ועבודת האל בישראל. עבודת האל הדתית עניינה לרצות באמצעות ריטואל דתי את האלוה, הכוח העליון, התובע את הפעולות במעשים האלה. ועם עשיית המעשה הרצוי, מתבטל רצון העובד בפני רצון הגבוה, ומובעת הצייתנות והכניעה לו. לא זו מדרגתה התכליתית והמפותחת של עבודת האל בישראל. אין הכוונה במילים האלה שאין יהודים שככה עובדים את השם. יש וגם רבים, אולי הרוב. אבל אנחנו עכשיו לא מדברים על יהודים, אפילו לא על רבים ואפילו לא על הרוב. אנחנו מדברים על עם ישראל ומה שכתוב בתורת ישראל. וזה, צריך לשים לב, שונה. שונה ממה שאנשים חושבים, הרבה אנשים חושבים, אפילו רוב האנשים. אפילו בתוך עם ישראל פנימי. עכשיו אנחנו מדברים במה שרבנו חושב. הוא חושב בהתאם למה שמשה רבנו וחבריו חושבים. למרות שאין להם קואליציה כל כך גדולה, לא כל כך אלקטורלי, אבל מכל מקום זה מה שקובע. לא מה שהרוב עושים, אלא מה שהרוב אמורים לעשות. זה שני דברים. לכל פנים, זה כוונתי מה שאני אומר, שזו לא זו מדרגתה התכליתית המפותחת של עבודת האל בישראל. יש מצבים גולמיים, וככה נראית עבודת האל. אבל עבודת האל בישראל עניינה העיבוד, השכלול והפיתוח של זרמי החיים ההווייתיים שתכונת החיים העצמית של האדם, האומה, האנושיות וההוויה בחפירת האפיק בפני אופיים וצורתם האלוהית. זוהי עבודת השם. אז עוד פעם, שתי גישות ושתי הבנות במושג עבודת השם. יש עבודת האל הדתית, עניינה לרצות באמצעות ריטואל, ריטואל זה תבנית פולחן דתי, את האלוה, שהוא הכוח העליון, התובע את הפעולות והמעשים האלה, ועם עשיית המעשה הרצוי, מתבטל רצון העובד בפני רצון הגבוה, ומובעת הצייתנות והכניעה לו. דבר הזה זה מכונה בתורת ישראל בשם עבודת עבד. בוא נגיד, העבודה הזאת היא ודאי יותר טובה
היא עבודה. ומכל מקום, זו מדרגה שבני ישראל, שעליהם נאמר בנים אתם להשם אלוקיכם, זה לא המצב האידיאלי. עבודת בנים זה עניין אחר. לא זו מדרגתה התכליתית המפותחת של עבודת האל בישראל. ישראל ועם ישראל. השם אמר אליי, בני אתה. אלא העבודה בישראל זה לא עבודת עבד לרצות את הכוח העליון ולציית לו ולבטל את הרצון האישי מפני הרצון העליון, אלא פירוש המילה עבודה זה מלשון עיבוד, עיבוד, שכלול, פיתוח של מה? של זרמי החיים ההווייתיים, שתכונת החיים העצמית של האדם, האומה, האנושיות, האנושות וההוויה, לעבד, לשכלל, לפתח אותם, להוציא אותם מן הכוח אל הפועל, את זרמי החיים ההווייתיים, שבתכונת החיים העצמית של האדם, האומה, האנושות, ההוויה, וחפירת האפיק בפני אופיים וצורתם האלוהית. זוהי עבודת השם. אמנם, צריך לשים לב, שיש מכנה משותף בין שתי הגישות, בין שתי סוגי עבודת השם האלה. על פי שתי הגישות, אין מקום לסברות וליוזמות אישיות בקביעת הסדרים בעבודת האל. שני המקרים. אך הטעמים הם שונים. בגישה הדתית, משום שאין כל ערך לשכל ולשאר הנטיות האנושיות, למשל, מוסר, רגשות, אסתטיקה וכו', אין להם שום משמעות לעומת המוחלטות האלוהית. לעומת הרצון האלוהי, שהיחס האפשרי בלעדי עליו הוא הציות וההכנעה. אך בגישה הישראלית, הטעם הוא שונה. משום שמסד היחס לאל, על אף שהוא גדול ונעלה מהחיים במובנם הביולוגי, ותובע את התעלות החיים למעלה למעלה, מעל לכל ערכיהם, מכל מקום הקשר להשם הוא קשר לחיי החיים, המתנוצץ אפילו בממד הביולוגי. ותנועת עצמת קשר זה היא בעצם החיים. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ולדופקה בו כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על האדמה, וגומר, צמאה נפשי לאלוקים, לכל חי. ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. אז כל המקורות האלה שהם כל כך שגרתיים על כל לשון, דתית, יהודית, דתית, אז צריך לשים לב למשמעותם, שהיא שונה מהמשמעות הדתית הרגילה. וזה הטעם שלא מותיר מקום לסברה פרטית. על כן תובע יחס החיים לאל סדרים כסדרים ביולוגיים. ואם אפילו את הממד הביולוגי של החיים אין ביכולת ההיגיון והיוזמה האנושית מצד עצמם לכונן ולקיים, כי נראה אותך מסביר למה המבנה של המיטוכונדריה הוא צריך להיות כזה, ומה ההיגיון שם, במה דעתך שתתחיל לעשות משהו על פי סברותיך. ודאי שגם בכינון וקיום מערכת סדר עבודת חיי החיים, שעבודת השם, שבעבודת השם אין להיגיון ולא יוזמה אנושית מקום, אלא רק בתוואי של ההדרכה האלוהית, הנבואית, המקובלת במסורת החכמים המקורית. אמנם, מתוך הסדרים האלוהיים הראשוניים והכרת המקוריות ומוחלטות עליוניותם האלוהית, ודווקא מתוך כך מקבלים ערך ומקום גם כל הערכים האנושיים. וזה בניגוד למצב שבגישה הדתית. כי שם חוסר המשמעות, הטעם והערך של כל דבר אנושי הוא בהתחלה, באמצע ובסוף. זהו, זה המצב, כי כל דבר לעומת האל הוא אפס. ומילא אין לו מקום להשתלב בשום דבר ביחס המציאות האלוקית. אבל
אם היחס הוא כמו היחס השני, הגישה הישראלית, אז הוא אומר שהתוכן האלוהי, אנחנו לא עומדים ביחס אליו באופן לעומתי. אני עומד פה, לעומת הכוח העליון. כמו שטיפה בים לא עומדת לעומת הים. היא בתוך הים. היא הים. וממילא, הים, אתה יכול להצביע עליה, וכשהיא נמצאת בתוך הים, אז באמת אתה מצביע על הים. למרות שתשים את האצבע בים, על הים, אז היא תיגע בטיפה בלבד. אבל זה הים. ונמשל, מתוך הסדרים האלוהים הראשונים וקראת מקוריותם ומוחלטותם ומוחלטות עליונותם האלוהית, ודווקא מתוך כך מקבלים ערך ומקום גם כל הערכים האנושיים, הסברות, ההסברות, המוסר, הנטיות האסתטיות, ובכלל כל מה שיש. כי אין שום דבר במציאות שהוא מחוץ למציאות האלוהית. למציאות האלוהית היא חייך. ליתר דיוק, חייך זה היחס למציאות האלוהית. המציאות האלוהית היא חייך, חיי החיים וחיי חיי החיים לאין קץ. אבל כמשל שאמרנו, החיים שלנו הם טיפה בים האינסופי האלוקי. זה לא עמדה לעומתית. אני לעומת, דבר שאני מחוץ לו ומחוץ לי. לא, אני בו. בערכו כולל אותי. ומלא כל מפה שיש בי, הוא לא חשוב. הוא עצם הים. דווקא מתוך כך מקבלים ערך ומקום גם כל הערכים האנושיים. אם כן, הגישה הישראלית לא רק שאינה שוללת את ערך השכל, הרגש, המוסר, היופי וכל שאר הערכים. היא מתוך נאמנות לערך האלוהי וההתבטלות בו, היא מבססת אותם, מעלה ומכלילה אותם בערכו. האמת היא, לא כתבתי את זה פה, אבל אפשר להוסיף את זה. בחב"ד מסבירים את זה מאוד יפה. מסבירים את המילה התבטלות, שזו מילה מאוד חביבה בחסידות. אומרים שיש שני מובנים למושג התבטלות. יש התבטלות במשמעות של התאפסות, ויש התבטלות במשמעות של התקללות. זה בדיוק שתי ההבנות פה. היא העמדה הראשונה, אז היא גורמת להתבטלות במשמעות של התאפסות. אבל המדרגה העליונה זה נחשפה וגם קלת נפשי. זה המציאות של התקללות במציאות האלוקית, וזה מלוא המשמעות של המושג התבטלות. אז ההתבטלות אל המציאות האלוקית, היא ודאי מכירה שהמציאות האלוקית היא לאין ארוך, למעלה מכל המושגים שלנו, ומכל מקום, דווקא בגלל שהיא לאין ארוך, למעלה מכל המושגים שלנו, לכן המושגים שלנו לא מחוץ לה. כי המציאות האלוקית היא אינסופית. בתוך כך אתה לא מתכוון לסמן את הסוף שלה ואת הגבול שלה, למשל, כמו שאתה מסמן את הערכים שלך, שמחוץ למציאות האלוהית, כלומר, שם הגבול, שם זה לא אלוהי. אז אתה כבר יודע את הגבול של האלוהי, בעומק העניין, אם אתה יודע את הגבול, אז הוא לא אינסופי. אז דווקא בגלל התפיסה האינסופית האלוקית, אז כן היא כוללת את כל הערכים, והיא לא מבטלת אותם. זו התפיסה הישראלית. הערך שהוא למעלה מכל הערכים, הוא מחיה את הערכים כולם. והתפיסה הגויית, שביסודה היא אלילית, כי כל הגויים שכחי אלוהים, אז זו עמדה לעומתית אל הגובה האינסופי האלוהי, שלעומתו הכל מתאפס. ובעומק העניין, אם כך, לא, יש שם איזו בעיה, כל פנים, כפסע בין זה ובין נגזרת אלילית ממש. כי, נו, הכל מתאפס, אז... אתה עכשיו חושב על אלוהים, נכון? אתה קיים?
העובדה שעצם זה שאתה חושב עליו, אז אתה מניח שאתה קיים. אם אתה לא קיים, אתה לא חושב, אתה כן חושב. אבל אתה בחייך זה אלוהים? זה לא. אז איך אתה חושב עליו? אז באמת אתה לא חושב עליו? אז למה אתה... נו, אז את מי אתה משקר פה? אז מה מתגלה? אתה חושב עליו, ואתה מעליל אותו. ומה שאתה אומר שאתה אינסופי זה כל מילים. בעומק העניין אתה נותן לו גבול, בעצם זה שאתה חושב עליו. אלא, ואתה משקר את עצמך שאתה לא חושב עליו. אתה כן, כן, לא, אבל עצם העמדה הזאת אתה כבר מחוץ לו. אתה מחוץ לו, אתה הגבלת אותו. אתה אומר שלא חשבת להגביל אותו. אז תחשוב. כל פנים, עבודת השם היא נוקדנית, דייקנית ופרטנית, כמו נוקדנות החיים. זה מאוד קריטי בפרטים הכי קטנים, כמו בחיים. והתנאים בה הם חמורים ודווקניים, כמו התנאים להיווצרות וקיום החיים. זו הסיבה שאין בעבודת השם הסברה, השערה וסברה והתחכמות. זה מה שנאמר פה. אני מדגיש את זה כי צורת החשיבה ההמונית, המדמדמת, היא לא יודעת, היא לא כל כך חושבת, היא לא כל כך מבחינה, בקלות מטשטשת בין שתי סוגי העבודות השם הזה, ומהננת אל מה שאומר פה רבנו, במקום שהיא חושבת הפוך לחלוטין מה שהוא אומר. אז להבחין בדיוק במה שהוא אומר, ולא במה ש... נדמה שהוא אומר כמו שכולם אומרים. כן. על הרובד הנמוך יותר אפשר להסביר בחסידות של הכללות שזה התאפסות. כן. למה זה לא דומה אז לאליליות? זה באמת דומה. אז כמה זה לא דומה בחסידות? זה דבר מסוכן. תראה, בוא אני אגיד לך, יכול להיות שזה... לא יודע. כל פנים... לפעמים יש הסברות שהן הסברות ביניים. קודם כל צריך להסביר שקדוש ברוך הוא לא חבר שלך, זה לא בגב העיניים שלך, זה לא אתה עוד סנטימטר, אתה מבין? זה לא. אז קודם כל דוד, אתה לעומת הקדוש ברוך הוא, מה אתה? אפס. אז משפט טוב מאוד, בתור תחילת בירור העניין. אז לפעמים זה בסדר, כי מי שמנסה לחשוב על הקדוש ברוך הוא, תשמע, בכל המחשבות שלך, להעלית מחשבת תפיסה בכלל. אז אני מנסה להסביר לך שזה הצד הטוב. לפעמים אתה יכול להסתכל, זה מה שנקרא, יש בתורה ובאמונה, במוסר, בחיים, יש מה שנקרא הדרכות מעבר. יש גם לפעמים הסברות מעבר, שהן טובות לתרגול, טובות לחינוך, טובות... אתה שמעת שלמשל יש ספר מאוד חשוב, מאוד יסוד, יסוד היסודות בעם ישראל. זה נקרא מסילת ישרים. אבל רוב הספר הוא מדבר על איך זה נקרא שלבי מעבר. מבין כי האם זה מצב אידיאלי להיות פרוש? מה אתה אומר? אתה טועה? כן. כי אם אתה בקושי זהיר, אז להיות פרוש, זה מטרתך העליונה בחיים. ואפילו כשאתה נקי, זה אידיאלי להיות פרוש. מאוד, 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 מאוד אידיאלי. אידיאל עושה רושם בלתי מושג, כמו לדעת את כל השס. זאת אומרת, לדעת כל השס לא בדף יוי מהילה, כמו שצריך. אז זה ודאי אידיאלי. ומכל מקום, מישהו פרוש, אז זה אידיאל? זה אידיאל. אז אתה רואה. אז זה תלוי. לפעמים התשובה היא, כן? מה המטרה של החיים שלנו? הלוואי שאני אזכה פעם, מגיע למדרגת הפרישות. אני בקושי הגעתי לזהירות. אז בטח. אז בהחלט ככה צריך לדבר, וככה צריך להדריך. ולא יגיד, תראה, זה נכון, באמת המדרגה העליונה, אתה צריך לבוא לילד בן 5,
לתת לו סוכריה ולהגיד שמדרגה עליונה שלך זה להיות קדוש. בקצת פרוש, אבל קצת פרוש ואחר כך תהיה קדוש. ככה אתה מתכוון לדבר איתו? מסתם לא, נכון. אפילו לא לדבר איתו על פרישות. סתם, שיוכל, שיהיה בסדר, שיגיד ברכה. אז כל אחד לפי עניינו. אז יש גם חסידות, היא מטפלת במקלות ריבות עמך ישראל. ויש הרבה רבדים של הסברות. אז לפעמים מסברים ככה, לפעמים מסברים ככה. השייטנות, זה גם, יש פעמים שאפשר להתמש בפשטה מעבר. בהחלט. וגם צריך, גם צריך. זה לא צריך. קודם כל, תלמד לעשות. יש לך, תעשה מה שעושים, מה שאומרים לך, תשתוק. זהו. קודם כל, מה כל דבר אתה מתחיל להתחכם פה? תעשה. אל תפרוש מן הכלל, כולם עושים, תעשה כמו כולם. זה מה שנקרא מינימום, אתה מבין? לא ישן בין הערים, ולא עומד בין היושבים, ולא שוחק בין העצבים וכולי. ולא יהיה פורש מדרכי ציבור. כולם ככה מתנהג כמו כולם. זה מדרגה להתנהג כמו כולם, איך קוראים לה? עדר. אבל אם אפילו את זה אין לו, אז אם לא, אם חסר לו את המדרגה הזאת, אז הוא אדם רע פשוט, לפי שאתה תוציא את עצמו מן הכלל. קיצור. אז אתה רואה כל דבר הזה, הכל יחסית, בהקשר למה? מה ההקשר שבו אתה מצביע ומדריך? אז יש דבר שהוא קלקול לאחד, והוא התיקון לאחר. אבל אם הרב הגדיר את זה בתור עבודה זרה פה... זה עלול להידרדר לעבודה זרה, אבל עוד פעם. ומתי שעושים מזה תכלית ולא עוקבים אחר מה שעומד ביסוד העניין או נתקעים בזה, אז עלול להיות קלקולים, כן. גם פרישות זה לא טוב. ואז הוא לא, עתיד אדם ניתן את הדין על כל מה שרואה עיניו ולא נהנה מהם בעולם. אז להיות פרוש, לא להיות פרוש. אז... כן, תהיה פרוש ותגיע למצב שתוכל ליהנות מכל דבר אחרי כן. ואם יתה אדם, טוב, אז גמרנו את הנושא. עכשיו עוד מחשבות. אם יתה אדם, אז מה? פה, אז מה למדנו בסעיף הזה? פה למדנו, כמו שאמרנו, עד עתה למדנו דעת אלוקים. עכשיו למדנו עבודת אלוקים. זה הסדר של עיקרי אמונת ישראל ותורה. אבל הייתי אומר, אני מציע הצעה, אם אני הייתי רבי יהודה הלוי, הייתי לכאורה עושה משהו יותר טוב. אתה בא עכשיו להדריך אותנו בעבודת השם, אז אולי תלמד אותנו דברים, למה קודם כל לשחוט בעלי חיים ולעשות כל מיני דברים. כאלה, כל פנים, יש דברים קודמים לזה הייתי מעלה על הדעת. תחילו עדיף להתחיל בהסברת עניינה של עבודת השם, בהבאת הפסוקים המדברים על מוסר ודרך ארץ, יגיד לך אדם הטוב, עשות משפט, ואהבת חסד, ועצמי הלכת עם אלוהיך. אולי תתחיל בזה, לא זה העיקרון, לא? זה עיקרון וזה העיקר. אז אתה עומד להסביר לנו עבודת השם, והסברנו פה על פי שתי מושגים בעבודת השם. אז עבודת השם הישראלית, מה זה? זה השכלול, העיבוד, הפיתוח של זרמי החיים ההווייתיים, של תכונת החיים העצמית של האדם, האומה, האנושיות וההוויה, וחפירת האפיק אל אופיים וצורתם האלוהית. אבל ככל שאתה אדם יותר טוב, אתה יותר אלוהי, לא? ככל שאתה מפעיל את השכל שלך, אתה אדם יותר טוב, לא? ככל שאתה אדם אוהב חסד, מצניע לכת עם אלוהיך, אז אתה יותר מנש, לא? אז בוא דבר קודם על הדברים העיקריים, הדברים החשובים. למה אתה מיד מתחיל? אדם כיקריב מכם, כמובן להשם. עם כל חשיבות הדברים, לא שאנחנו מזלזלים חלילה בקורבנות, אבל חפץ לשם בעולו, נשמוע מזמח טוב, להקשיב מחלב אליב, יחטאת קסם מרי והעיינים טרפים, הפצר, קודם יש דברים קודמים.
לא ציוויתי את אבותיכם על עולם זר. יש פסוקים כאלה. מה אתה אומר? אני עכשיו לא אומר סברה התחכמות, אני מצטט נביאים. סליחה? אני לא מבין למה זה שאלה, כאילו זה שאלה בגלל שדברי הנביאים, אז הם בעצמם אומרים שיש דברים קודמים לקורבנות. ולמה הדבר ראשון בעבודת השם, לא שעבודת קורבנות זה לא עבודת השם, אין ספק. אבל פה, אנחנו עוסקים פה בעקרונות, נכון? בגישות היסוד. אז אתה רוצה בנית אותנו בצורה... שבחים שלנו אל רבנו זה לא רלוונטי, על כל פנים רבנו בנה אותנו בדעת אלוקים. עכשיו סביר, הוא עכשיו באמת בונה אותנו באוריינטציה הבסיסית שלנו בעבודת אלוקים. זה מה שהוא מסביר איך נראית התורה שלנו. אז אני מציע ש בסדר, דבר על קרבונות, אבל תעשה סעיף מבוא, תביא נקודה עיקרית, זה עשות משפט, אהבת חסד, עצני הלכת עם אלוהיך, השכל בידו אותי, ועשות את חסד, משפט וצדקה בארץ, כי זה קוטק כל התורה כולה. אבל אל תגיד זה בלשון הרם, תגיד זה בלשון הנביאים, או בצטט כמה פסוקים כמו שעשיתי פה עכשיו. אז תתחיל בזה, ותגיד שזה רוח הדברים, ואז אחר כך תמשיך הלאה. אבל למה אתה מדבר ככה? לא בדרך זו נוקט החבר, כי לא בדרך זו נוקט משה. זה קודם כל צריך לשים לב, כל הכבוד לירמיהו ולשמואל ולכל שאר הנביאים, אבל יש עוד נביא אחד שצריך לשים לב אליו אולי קודם כל, וזה משה. ומשה לא אומר את מה שהם אומרים. פסוקים אלה אמנם יוזכרו וידונו בהמשך על ידי רבנו. זה יעשה במאמר שני. עכשיו יוצב תוכנם באופן לעומתי לעיקר עניינה של התורה. זה לא כמו שאני אומר. זה העיקר. זה העיקר. לא. אם אתם זוכרים מה שאני מניח שכבר למדתם, אני מקווה שלא רק פעם אחת, שם במאמר שני, אז הוא אומר לו, מה אתה חושב שבאמת יגיד לך אדם הטוב מה שם שואל ממך, לעשות משפט ואהבת חסד ותנה לך תמיד לך, בשביל זה ניתנה התורה? מה פתאום? זה פסוקים מאוד גוערים. הם באים להגיד, תראו, אתם אפילו לא בני אדם. אז מה לכם להתעסק בשבת, בפסח, במילה, וכל המצוות שמחוקת התורה, דברים נשגבים? תהיו קודם כל מינימום, שיהיה לכם מוסר שודדים שיהיה לכם. כי חברת שודדים, במקום שאין לה עשות משפט, זאת אומרת, אהבת חסד, עצני הלכת עם אלוהיך, אם יהיה חסר לה את הממדים האלה, היא לא תסתדר אפילו הם. אבל בשביל זה בתורה, מה פתאום? כך הוא יגיד שם, ואומנם נוסבר שכאשר הנביא מעלה את התביעה הזאת של גיד לך אדם הטוב ומה השם שואל ממך, כי אם עשות משפט ועבד חסד עצמי הלכת עם לאיך, הוא בא בתוכך נוקבת לישראל. קודם שאתם ניגשים לתורה, היו בני אדם. דרך ארץ קדמה לתורה. אך באמת לא באה התורה רק לעשות אותך לאדם מוסרי הנוהג על פי השכל הישר. ממש לא, התורה לא באה בשביל זה. כי כאשר התורה פונה אליך, היא מניחה שאתה כבר אדם מוסרי ובעל שכל ישר. אם אתה לא כזה, התורה לא מדברת אליך בכלל. אבל היא לא מדברת אליך בשביל שתהיה בן אדם. היא מדברת אל בני אדם. ואת המוסר והשכל שבך, היא באה לשדרג ולהעלות לאיכויותיהם העליונות שבקודש. לחתום אותך באיכות האלוהית המתעלה לאין סוף. מן המצעים המוסריים והשכליים הראשוניים. באה התורה לחשוף ממד הווייתי עליון, אלוהי. מקור התורה אינו בשכל האנושי. על כן מתראה התורה לגבינו כחוק הנשגב מבינת השכל ומהמוסר הרציונלי הטבעי, הבסיסי, הפשוט והישר.
בעבודת השם שבחוקת התורה ישנה מוסריות גבוהה לאין שיעור מן הממד המוסרי הפשוט של רציונליות אנושית. התורה חופרת את האפיק בפני נשמת העולם, בפני מגמת כל היש, בפני החיות הפנימית, שכשהיא מתגלמת בצורה אנושית תרבותית, היא ודאי טובעת גם את הצורה המוסרית החברתית התקינה. אך ערכיה הם לאין שיעור גדולים, עדינים ואידיאליים מזה. יש מוסר אנושי, אך התורה היא מוסר הקודש. זו כוונת המדרשים, יש בספרי, אין מוסר אלא דברי תורה. אז אם תמצאו, אני מצטט לכם את זה כדי שלא תתבלבלו. הנה ראיה, כתוב בספרים הקדושים, כתוב בזוהר, מהי מוסר דאו רייטה. הסימן שהתורה בא להם, אומרת לך מוסר, ולא כמו שאנחנו לומדים. אל תתבלבלו. ספרים הקדושים אומרים, מוסר הם מתכוונים למוסר הקודש, ולא למוסר אנושי. רק רגע. ומוסר הקודש לא בא רק לסדר דברים במציאות האישית או החברתית, אלא מוסר הקודש בא לבנות את עצם היש. העומד על רז זה מבין שהמוסר והשכל, כפי שאנחנו תופסים אותם, הם אינם אלא ניצוצות קטנים ראשוניים משל היבטיה אדירה של התוכן ההולך ומופיע בעניינה של התורה. עבודת השם אינה רק מכלול של רעיונות טובים ומוסריים. עם החשיבות העליונה של המוסריות והכלל הגדול בתורה של אהבת הרע שהם למדים מהלל הזקן ורבי עקיבא, משה רבנו מעריך ומפרט הרבה בדיני עבודת הקורבנות, וחומש שלם בתורה נקרא תורת כהנים. והמהר"ל מלמד אותנו שהדברים שהם עיקר יסוד העולם, התורה מספרת בהם באריכות. וכן במשנה, עיקר עבודת השם שהעולם עומד עליה היא עבודת הקורבנות על התורה ועל העבודה. אז עבודה, לא מדובר שם על זה שיגיד לך אדם מה טוב, מה השם דורש ממך, סוד משפט, עבד חסד. לא, לא, לא. עבודה על התורה, תורה. עבודה, עבודת הקורבנות. אז פירוש המילה עבודה על ידי משה רבנו, אז קודם כל הוא לא סיפר לך על כל אהבת החסד. הוא סיפר לך קודם כל על ספר ויקרא, המשכן והעובדים בו, או משכן העובדים בו והעבודה בו. והמשנה גם כן ככה. פרקי אבות, קודם כל, שלושה דברים העולם אומר, תורה, עבודה, עבודת הקורבנות. וזאת על אף שהסברה הפשוטה תוהה על העניין בעבודת הקורבנות בכלל, כפי שישאל המלך לקמן, רגע, רגע, כל הסיפור של עבודת קורבנות, במאמר שני, אתם יודעים, הוא יועלה ויגיד, יש פה בעיה, מה, באמת, בשבוכו, קורבני, לחמי לאישה, הוא אוכל פה. אז זה רושם קצת בעייתי קורבנות, כל הסיפור של קורבנות בעייתי. אמנם שם יראה החבר למלך מטעמי מצוות הקורבנות, מה שאינו עושה כאן, ומכל מקום כבר כאן הוא מבסס גישת יסוד לנושא. הדקדוק בסדר עבודת הקורבנות הוא כדקדוק בסדר הביולוגי. וכמו שמובן וברור ששמירה על המבנה הזה קודמת לכל מעשה מוסרי, מה יותר מוסרי? לשמור שלא ישתבש סדר ביולוגי אצל בן אדם, או להעביר זקינה על תקווי. מה אתם אומרים? כי שינוי הסדר הביולוגי הוא רב תוצאות באופן חמור, וזאת על אף שאיננו יכולים לעמוד על ההיגיון שבסדר העילוי הביולוגי הזה. כך צריך להיות ברור ששמירת סדר החיים האלוהי הטבעי העולמי והדקדוק בו קודם בחשיבותו לכל עילוי מוסרי על פי כל יוזמה אנושית. אז קורבנות יותר חשוב מאשר עשות משפט ואהבת חסד וצנע לכת עם אלוהיך. וזאת על אף שאיננו יכולים לעמוד על ההיגיון שבסדר האלוהי ההווייתי הזה.
עניינה של עבודת השם היא הזרמת החיות הנשמתית של כל ההוויה. זה עניינו של המעשה הרצוי, לא מה שנמצא בראש של המלך, כי הוא... כן, מיד יש לו חלום על המעשה הרצוי, אבל הוא לא מבין את מלוא המשמעות של המעשה הרצוי, אתם מבינים? וזה מה שאמרנו בפעם הקודמת, אם אתם זוכרים. שזה המטרה של הסעיף הזה. אחרי שהמלך מכריז בצד יקחת, מצאתי, ידעתי, יש חלום, היה חלום, והנה מצאתי את הדרך לממש אותו, אז באמת הסעיף הזה בא להגיד לו, אתה, החלום שלך הוא ממש, אבל מצאת משהו הרבה יותר גדול מהחלום שלך. כי אתה, בחלום שלך, זה הדרך למצוא מעשה רצוי, איך אני, בתור אדם, אמצא את הדרך לעבוד את השם. אז מצאת. אבל באמת, כשמצאת, הסתבר שזה לא הנושא עכשיו איך בני אדם ימצאו דרך לעבוד את השם. כי זה לא האוצר שנקרא ישראל. כי עבודת השם של ישראל זה לא מיועד לבני אדם. זה מיועד לעבודת ישראל עמך. זה כוח החיים הנצחי של כלל הדורות. זו העבודה. עכשיו, מקומו של הפרט, צריך לחשוב עליו. אבל קודם כל תבין מה המסגרת שבה אנחנו נמצאים. אז זו המטרה של הסעיף הזה, צדיק פי. אז זהו עניינו של המעשה הרצוי של תורת ישראל. זה שונה מהמעשה הרצוי של המלך מיד בחלומו הראשוני. זה נכון, זה הוביל אותו לתורת ישראל ומצא חלם על אוצר ומצא אוצר גדול ממה שחלם. מגמתן של המצוות היא לכונן את המהלך ההווייתי של כל היש למגמתו. זה עניינה המהותי של עבודת השם. כאילו היה דבר כך, כמו שאתה חושב, שהנקודה היא המאמץ האישי, היה מה שהגיעו אליו הפילוסופים, מגיעים ברוב חוכמתם, היה מה שהגיעו אליו הפילוסופים, יש פה איזה בעיה, טעות. היה מה שהגיעו אליו פילוסופים ברוב חוכמתם ושכלם לחפל מה שהגיעו בני ישראל. כאילו היה פילוסופים מגיעים. טוב, גם כבר קצת. בזכותכם. כן, מה רצית? גם המוסר זה, אנחנו נתת לנו מאחרות האלוהית, והמינימום המוסר שבאנו זה אלוהים כולי גם. ואז אמנם באמת הספירה הזו של עבודת הקורבנות היא יותר גבוהה, אבל אני עדיין לא מספיק מבין למה לא לדריג את, כמו שהמציאות מדרגת, אז גם ככה. נביא בהתחלה, הרי גם אם יש לנו שאיפה למוסר, לא כל אחד מצליח עדיין לקיים, לא לקנב, לא לכעוס ולא לזה. להתחיל שאת רואה, לפחות עדיין בשלבים האלה, לספר איך עושים עד שנגיע גם לעבודות הקורבנות. אני לא מספיק מבין, נכון שזה רמה יותר גבוהה? אני הצבתי את השאלה, טוב, אתה עכשיו שואל שאלה אחרת. אתה שואל שאלה אחרת. אני הצגתי את השאלה, לכאורה יש דברים יותר חשובים מאשר קורבנות, יותר בסיסיים מאשר קורבנות. כי עובדה, הנבואה אומרת שעיקר עבודת השם, החפת השם בעולות, נשמוע מזבח טוב, לקשיב מזבח אלים, ככה ציטטתי, אתה מבין? אז תגיד קודם את הדברים חשובים, אחר כך הדברים המסתעפים. אתה שואל שאלה אחרת. אתה כבר מבין שזה לא הדברים החשובים אחר כך המסתעפים, ההפך. זה הדבר החשוב, ושם מה שהנבואה אומרת זה מסתעף. ורבנו סובר שמה שמדבר את הנבואה זה תוכחה עזה, שאין חינמי, אתם לומדים במבחן הסף של היהדות, אז מה, אז אי אפשר לדבר אתכם יהדות? זה הפסוקים הגוערים שם. אבל לא באמת שהתורה עניינה, אם אתה רוצה לברר מה עניינה של תורה, אז תורה לא באה לעשות אותך בן אדם, ממש לא. כל פנים זה הרבה למטה מעניינה של התורה. לא גם. אבל עכשיו אתה שואל שאלה אחרת, שמבחינה טכנית, לא כולנו בני אדם, וכולנו זקוקים לדרכה הפשוטה, ובואו נתחיל עם הדברים הפשוטים, הקרובים אלינו, על אף שהם לא כל כך נשגבים חשובים, אבל הם כאלה בגובה העיניים שלנו, ומזה נגדל יותר ויותר, ועד שנגיע לגבהים העליונים של עניין עבודת הקורבנות. טוב, ההצעה יפה, אלא מה?
היא לא מתאימה לאווירה פה בספר, ולא במקרה. הספר לא באמת בא להדריך אותך מה לעשות. הוא לא בא לעזור לך כבן אדם, ממש לא. הוא בא להסביר לך מה עם עיקרי אמונת ישראל ותורה. מה המטרה של התורה בכללותה, מה ערכה, מה עניינה, מה מהות של ערכי הלאום בישראל. זה הנושא. לא בטוח שמה שכתוב פה זה ממש, זה מה שאתה צריך לקחת ילד. להתחיל להדריך אותו על פי זה. בשום שלב לא יתחייב לך הספר לענות על הקוד הזה. אבל זה חלק מהחלום, השאיפה למוסר ולשכל, זה... זאת אומרת, כל הספר הוא בא בשביל החלום של החבר. אני חושב שיש לך טעות. החלום של החבר הוא בא בשביל הספר. אתה מבין? באמת מאוד נוגע ללב, זאת אומרת, אתה כבר מרוב... חביבות, הדמות הזאת שהכל על ידה הולך ומתגלה, יש לך הזדהות גדולה איתו עד שזה פשוט נהיה המטרה. אבל זה לא. יש פה... הנה מספר את הסיפור על המלך, שהוא כותב שהוא... מטרת הספר זה להסביר את הטענות שיש לנו באופן לעומתי, לעומת כל... אתה זוכר את השורות הראשונות, כן? ואז נזכרתי בסיפור שהאם הכוזרי הוא באמצעות זה, בוא נדון באמצעות הדיאלוגים שהלכו שם וזה יענה על הצור שלנו. בסדר? זה הסדר של הדברים. בהתאם לכך גם קורדינטות לבחירת הצעות וסגנון. וזה, אז זה לא, השאיפה לשכל למוסר זה לא מהעיקרים של... בטח זה מהעיקרים, שלך כבן אדם. וזה מה שעכשיו הזכרנו, תלמד דברים שלך, אז זה יתגלה לך. שאם אין לך שכל ומוסר, אל תפתח את הספר הזה. אבל אם אתה מתכוון לפתוח את הספר כדי לקבל שכל ומוסר, גם אל תפתח. הספר לא בא בשביל זה. אתה מבין, זה כמו שאתה פותח את ספר של... מתמטיקה גבוהה בשביל לדעת איך לבשל. יכול להיות שבישול זה, אם לא תדע לבשל, מה תאכל, לא תאכל, תמות. אז אולי יותר חשוב ממתמטיקה גבוהה. אז טוב, תדאג שתבוא שבע ולא תחשוב על אוכל בשעה שלומדים על מתמטיקה, זה נכון. ומכל מקום תגיד, טוב, אולי נפתח קודם כל באיך אוכלים. לא פה. כן. כמו שהנציב אומר בהקדמה לתורה על האבות שנקראו ישרים, לכאורה זה התורה מתחילה מזה. לכאורה מוסר אנושי בסיסי. היא באמת התורה מתחילה מזה? חשבתי שהתורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. או שהנציב, זה בנוי אצלו אחרת. רק הנציב, הוא שואל מדוע הספר הראשון, שהוא ספר הבריאה, מדוע הוא נקרא ספר הישר? התשובה היא שאבות נקראו ישרים. כי היושר הוא מקיים את הבריאה. אבל כן, ספר הבריאה הוא נקרא ספר הישר. כי היסוד של היושרה זה היסוד המקיים את הבריאה כולה. אז כן, הספר הזה של הבריאה הוא נקרא על שם הנקודה המהותית, המוסרית, היושרה, שנכון, התבחנה באבות. מכל מקום, מה שאבות נקראו ישרים, זה בא להגיד שבאמת היסוד הזה הוא יסוד ראשוני מאוד ביחס לאפשרות קיום המציאות. במקום שאין את היושרה, אז גם המלך, גם החבר יגיד, נו, אם אתם לא ישרים, אז מה אני אתחיל לספר לכם על פסח והמילה ועל שבת ועל כל התורה כולה? כי אין פה עם מי לדבר בכלל. אז ודאי יגיד לך אדם הטוב, ובמסגרת זאת אבות נקראו ישרים, ותמות נשימות ישרים, ולא תהה על עצמו אותו נביא אומות העולם, למה הוא לא חסיד ולמה לא הוא קדוש כמו האבות. זה עולם מתפלא, כי הם אבות, הוא כולה במילעם. אבל הוא מתפלא על עצמו, איך אין בו את האלמנט האנושי הבסיסי שיש באבות בצורה כל כך מפותחת.
אז על זה הוא אמר, תמות נפשי מות ישרי, כי אני מסתבר שאני אפילו לא בן אדם, אני בא, רוצה לבלוע פה עם שלם, זו התנהגות כל כך בסיסית, לא מוסרי, אין דבר כזה. ואצל העם הזה, התשתית הזאת של הרשעה היא לפני התורה שלו. אתה זוכר מה שהרב צידה היה אומר? התורה לא לומדים מהאבות, אבל מהאבות לומדים מידות. וזה מה שנקרא בפני דרך ארץ שקדמה לתורה. אבל כשאתה בא ללמוד מה זה תורה, לא לומדים מהאבות תורה. יש פירושים שונים לזה, אבל יש שם ביטוי שם בגמרא ביומא. ענן מאברהם נייטב ונגמר, מזריזות ידי אברהם אנחנו נלך ללמוד. אז יש מסבירים על אברהם, זה לפני שניתנה תורה, אתה לא יכול ללמוד ממנו. טוב, זה יותר לפי שיטת הרמב״ם, מתאים יותר לפי שיטת הרמב״ם, שהעיקר לא לומדים, דברי תורה מדברי קבלה לא יפינה, ואבות לא היו יהודים, לא היו דברי תורה, ולא, זה רק הקדמה לתורה, אז מידות אתה לומד מי. וזה נכון, אם אין לך מידות, אז התורה מתחילה באמת, מתחילה מהחודש זלחם ראש חודשים, אבל באמת אומרת שצריך את כל ספר הבריאה כדי שתבין מה האידיאל, מה הכיוון, מה הרוח. ונכון, במסגרת זאת היא גם נקראת, הספר הזה נקרא ספר הישר, להגיד לך היושר. נכון שנציב מאוד, עושה רזולוציה מאוד מאוד גבוהה על המנצ'קייט, מה שנקרא, מה זה יושר? מנצ'קייט, תהיו בני אדם, תהיו נורמלי, תהיו מינימום. דומה לפה, אגיד לך אדם הטוב, מה שהם שואלים ממך, תהיה בן אדם, אחרת אין לי מי לדבר. אז יש בני אדם, יש אברהם יצחק ויעקב, יש בני אברהם יצחק ויעקב, יש מידות טובות, רחמנים ושניים, גדולי חסדים, הנביאים, מאמינים, אז בסוף אפשר להגיע גם לנביאים ולקדושים וכולי, ולקבל תורה, בתורה שציווה לנו משה, זה מורשה קהילת יעקב. אבל מכל מקום, המילה יושר, זה נכון, איך נגיד, הנציב קנה אותה בשינוי. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים יושר, מיד מתבייתים על הרוח של הנציב. וזה גם, שוב, הנציב לא זקוק לשבחים ממנו. אבל מכל מקום, המילה יושר יכולה גם, לא נורא אם אנחנו נתפוס אותה בקונוטציה לא של הנציב, של המראה למשל. ושם הדברים מקבלים עומק אחר. זאת אומרת, נכון, קודם כל שיהיה לך את הפירוט של הנציב, זה קודם כל. אבל מתוך שיש לך פירוש של הנציב, אז בוא, אתה ראוי להיכנס למדרגה גבוהה יותר של המערה. והמערה, ליושר אצל המערה, על פירושו, התאמה לרצון האלוהי. וישראל הם ישר אל. וזה הרצון האלוהי. וזה פה התאמה אל התורה כולה, שהיא ודאי היושר העליון. אז אין חינמי. במבט הזה אתה יכול להסתכל על זה שמה שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ בשביל ישראל שנקראו ראשית נקראו שמיים וארץ, כל סיפור הבריאה הוא באמת תהליך התגלמות עם ישראל, זה הסיפור שלו. אפילו ספר בראשית, תראה, אולי יש דברים חינוכיים מה שאני עכשיו עומד להוציא מהפה, אבל הם אמיתיים. התורה לא באה לספר לך על מידותיהם הטובות של אברהם, יצחק ויעקב, זה לא הנושא בעיקרו. זה דרך אגב. נכון. אז זה הסיפור, זה הקו. תלמד פה מהספר הזה מה הסיפור של משה רבינו, תפוס את הרעיון העיקרי. בסדר. הרעיון העיקרי נושא עמו אוצרות אין קץ, וגם את הרעיון האדיר הזה של היושרה האנושית והדרך ארץ שקדמה לתורה. אבל ספר בראשית נקרא ספר הישר, כי הולכת ומופיעה פה המגמה האלוהית, הרצון האלוהי, מחשבתן של ישראל שקדמה לכל דבר, איך היא הולכת ומבררת את עצמה. בעשרה דורות, מאדם עד נוח, מאדם מנוח עד אברהם, ואברהם בתהליך ההתבררות, כן, של ישמעאל, עשיו עד ישראל, וישראל, הנה, מופיע עם בני ישראל. זה הנושא. והתוכן הזה זה הופעת היושר האלוהי, האידיאל האלוהי, המגמה האלוהית, התוכן האלוהי, מוסר הקודש האלוהי. זה מה שמדובר. אנוכי ירד עמך מצרימה,
נוכי עלך גם על אהוב. זהו, נוכי השם אלוקיך אשר תתיך מארץ מצרים, ואל חלקים אחרים על פניי. אז זה התוכן. גוי קדוש, אשר לא אלוקים קרובים אליו, התוכן האלוקי המוחלט, זה מה שהולך ומופיע פה, כן, כמימד הווייתי, ולא רק מימד דתי. והמימד הווייתי הזה, ודאי שהוא כולל איתו את כל האיכויות המוסריות, ובטח האלמנטריות, ועוד הרבה למעלה את זה. טוב, אולי נעמוד פה.